רויטל פנחס נשואה ואם לשלושה, עבדה שנים רבות בתפקידים בכירים ובמשכורת נאה. למרות זאת, הזוג לא הצליח לסיים את החודש בלי מינוס. אני שנים חייתי במינוס, במינוס גדול. חייתי, על פני השטח חייתי טוב, אם זה עבודות טובות ובית, וכאילו מי שמסתכל לי בחוץ רואה שהכל ממש כמו שצריך. מתקדמים יפה, נולדים ילדים, עוברים לבית יותר גדול, רכבים משתפרים, יוצאים לחול, יוצאים למסעדות. מהצד הכל נראה טוב. בפועל, הבור רק הולך ומעמיק, עוד הלוואה, לפתוח פתאום אנשים פותחים פיצויים, השם ישמור, אל תעשו את זה. נותנים לנו לעשות את הדברים האלה, מאפשרים לנו, וככה פלסטרים, ככה כל החיים, והשנים עוברות כל כך כל כך מהר, עד שאתה מגיע למצב שאין יותר, נגמר. איפה היה נקודת השבר? אוי, נקודת השבר הייתה פשוט נוראית. כשהיינו בחול, ומאוד מאוד נהננו, כל המשפחה, ואת חוזרת באמת מחופשה מאוד מאוד מפנקת, היינו פה יומיים, לא הספקתי עוד להתאושש, והייתי צריכה 25 שקלים, לא היה לי. ניגשתי לכספומט להוציא, זה היה בערב, להוציא 50 שקל, ולא יכולתי להוציא. הקיצון הזה, הפער הזה, בין להיות במקום כל כך וליהנות מהחיים, לבין זה שפתאום אין לך 50 שקל, זה היה מבחינתי מאוד מאוד, לי זה היה מאוד קשה. ואז יש כל הלילה לחשוב על האם אלו החיים שלי? ככה אני רוצה לחיות אותם? אז דווקא זה שזה לא קרה ביום וקרה בלילה, זו ברכה. כי היה לי את כל הלילה לבכות, להתמרמר, לרחם על עצמי וגם לחשוב תוך כדי. אז זה קודם כל. והחשיבה הזאת הולידה, לא רוצה להגיד רויטל חדשה, כי לקח לה המון זמן להיוולד, זה תהליך, אבל הולידה הבנה שאני לא מוכנה להעביר את החיים שלי ככה, ושמשהו פה לא הגיוני. זה לא הגיוני. ומה קרה בפועל? התקשרתי לבוס שלי, אמרתי לו שאני מאחרת, ואני ניגשתי לבנק בעצמי. הגעתי בשיא שפיפותי, התיישבתי מול פקידה שלא הכירה אותי אפילו, לא יודעת אפילו מי אני. היא באמת ניסתה לעזור לי. בפועל היא כן הציעה לי הלוואה מאוד מאוד גדולה, בתנאים מאוד מאוד בעייתיים. וזאת הייתה באמת ההלוואה האחרונה? חד משמעית. מאותו יום לא חזרתי למינוס. אז עד שפיצחתי את המוסחה ופיצחתי אותה, פשוט יצאתי לשיפוצים. ככה קראתי לזה, רויטל יצאה לשיפוצים. אמרתי, רויטל עושה שאט דאון להכל, ובונה את עצמך מחדש. איך הילדים והבעל הגיבו לזה? כן. הבעל מאוד שמח. הוא הפשיל שרבולים, איפה את רוצה אותי? איפה את רוצה אותי, שם אני אהיה. לגבי הילדים, ניסיתי בהתחלה שהם לא ירגישו שקורה כאן משהו. אז אמא שכחה דברים. כמו, אמא, לא קנית מרכך כביסה, אוי, שכחתי. אמא, למה קנית לי את השמפו הזה ולא את השמפו שאני רגילה? אוי, זה ריח של ילדות שלי, אני התגעגעתי. כאילו, ניסיתי בהתחלה, ואז הבנתי שזה לא עובד. כאילו, אתה לא יכול, זה יכול להחזיק מעמד ליומיים. אתה לא יכול לחיות חיים שלמים ככה. אז הייתה שיחה, הייתה השיחה. שבעצם ישבנו, בעלי, אני והילדים, ופשוט הסברנו ש עשינו טעויות בעבר, וזה בסדר לעשות טעויות, זה לגיטימי, אבל הכי חשוב זה להודות בהן ולנסות לתקן אותן, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. אז אני זוכרת שהילדה הקטנה שלי אמרה לי, מה אמא, אנחנו עניים? ואמרתי לה, לא, מאמי, אנחנו לא עניים, להפך, יש לנו הרבה כסף, פשוט אנחנו ניהלנו אותו לא נכון. אז יהיו לנו חודשיים מאתגרים עד שאבא ואמא יבינו מה בדיוק קורה כאן, איך אנחנו חוזרים למשחק. עד אז יהיו כאן שינויים, אבל אני מבטיחה לך שברגע שאנחנו נחזור למסלול, יהיה לנו הרבה יותר, כי כבר אז ידעתי שאני זורקת כסף סתם. אני חייבת להגיד שאחד, זה רק ליקד אותנו יותר, כי עשיתי המון הום-מייד, מה שפעם רצתי להזמין, היום עשיתי, אז המטבח חזר לחיים, והאפייה חזרה כאן, היה כאן מאוד כיף, באמת. אז זה מאוד ליקד אותנו. יכולתי לשמוע את הגלגלים בראש של הבנות שלי מתחילים לעבוד, וזה מה שקורה עד היום אגב, כי הילדים שלי לגמרי באותו מיושרים קו איתי, הם מבינים שכדי שאנחנו נוכל לזכות בטיול הגדול שלנו באוגוסט,
אנחנו נצטרך לעשות איזה שהם שינויים בדרך. איתני, כשאתה מקבל כסף, נגיד מסבא וסבתא, או דמי כיס, או דמי חנוכה, מה אתה עושה עם הכסף הזה? חצי חוסך וחצי מבזבז. חצי חוסך וחצי מבזבז? על מה אתה מבזבז? על משחקים, על ממתקים. משחקים, ממתקים, אוקיי. ולמה אתה חוסך? שאנחנו טסים, אז אני אחליף ליורו ולדולרים, וככה יהיה לי. אז מה בעצם את עושה? היום אני ממש מתמחה בתהליך של ממינוס לפלוס. אני מלמדת את המשפחה את הנוסחה שלי, ואני אומרת להם, אוקיי, היום אנחנו נמצאים בנקודה A, אנחנו רוצים להגיע לנקודה B. להגיע מ-A ל-B, כל משפחה זה נראה אחרת לגמרי. אנחנו מקבלים החלטות משלושה מקומות, מהבטן שלנו, מהלב שלנו ומהראש שלנו. אז צריך להבין, אני מבינה קודם כל מאיפה אנחנו מקבלים, מאיפה אותה משפחה מקבלת את ההחלטות. אז הדרך תמיד היא נראית קצת שונה, ממשפחה למשפחה, אבל בסוף מגיעים לאותה מטרה. וזה לחיות בשליטה אבסולוטית. זהו, להחזיר את השליטה על הידיים. ואני חייבת לציין שהשליטה הזאת, שהיא כביכול מתחילה ממקום פיננסי, מגיעה ל... אוי, זה יוצר המון המון אדוות. זה גולש לשלום בית, אוקיי, שמשתפר. זה גולש לקשר עם הילדים שמשתפר. הילדים מתחילים יותר לעזור בבית, זה כל כך משפר את איכות החיים. איך את מגיעה לזה שאין להם את ההרגשה של הקורבנות? אם אני בוחר להיות במקום מסוים ואני רוצה ואני שואף עליו, ההתקרבנות לא מקדמת אותי. אז זה בסדר להתקרבן יומיים, אבל אז להתאושש, לשטוף פנים ולקום. זה אחד, כדי להבין שכדי להגיע למקום מסוים שלא הצלחתי להגיע אליו עד היום, אני חייב לשנות את הדרכים שלי. ושתיים, זה עניין של בחירה. איפה אני רוצה להיות? האם אני מובל? האם אני מוביל? זה הסרט שלי, זה החיים שלי. עצם העובדה שהרמת את הטלפון עליי ואמרת רויטל שלום, שמעתי שאת מסייעת לאנשים לצאת ממינוס, זה אומר שיש פה איזושהי תקווה. הם הגיעו, הם רוצים, הם גם משלמים כסף על זה, אבל הם לא באמת מאמינים שזה אפשרי. אנחנו נכנסנו לתהליך עם רויטל, אחרי שהיינו במינוס של משהו כמו 15,000 שקל, עם שני הלוואות. העתיד היה ממש אפור, לא בדיוק ידוע. תמיד הייתה את התחושה שאנחנו נצליח לצאת מהמינוס לפני שהכרנו את רויטל. כל חודש חשבתי שטוב, מהחודש הבא אני אצא ואני אחסוך ואני אעשה דברים אחרת. זה לא באמת הלך. עם אוכל בא תיאבון, שמהר מאוד הם רואים שזה מצליח, ואז הם כבר הופכים להיות היועצים שלי. ממש אחרי שלושה חודשים מתחילת התהליך, כבר ראינו את הפלוס בעצם בחשבון, חשבון שלא היה בפלוס הרבה שנים, וזה הכל בזכותה. היא פשוט הביאה אותנו למקום הזה, למקום שאנחנו גאים בעצמנו. ומה קורה כשזה לא, כשהם לא עושים את מה שאת רוצה? זה פשוט לוקח יותר זמן, אני לא מוותרת. את לא מוותרת? אני לא מוותרת, בשום פנים ואופן לא. יש לי 98% הצלחה וזה לא בכדי. אני לא מוותרת, ולא רק שאני לא מוותרת, אני שומרת על קשר עם לקוחות שסיימו תהליך. ואת נותנת לאנשים גם סוג של פרס כדי שלא ירגישו את ההתקרבנות הזאת. אוקיי, הנוסחה שבניתי היא כוללת בתוכה גם ממד מסוים, אחוז מסוים לפן. כי בלי פן, אנחנו לא באנו לכאן כדי לעבוד 8-5, ואז להיכנס לכביסות, זה לא עובד ככה. החיים האלה, אתה חייב פן, וכל אחד יש לו את הפן שלו. כי בלי פן, אתה תהיה רעב. וכשאתה תהיה רעב, שום דבר טוב לא יצא מרעב. בסוף זה יהיה פה בולמוס, ואתה תרוקן את הכל. אז לא, מלכתחילה. אבל, וזה אבל קטן, אוקיי? זה לא אבל גדול, זה אבל קטן. בחודשיים הראשונים שבה אנחנו, בהם אנחנו באמת מפשילים שרבולים ועובדים, האחוז של הפן יהיה קטן יותר. ואני חייבת להגיד שהרבה אנשים דווקא בתקופה הזאת מוצאים את הפן בעצם ההחזרה הזאת של השליטה לידיים. זה פשוט הרגשה משקרת, זה הרגשה אילאית להבין רגע, איפה הייתי לפני חודש, איפה אני עכשיו? כתב ספר צאו משם? קראתי לספר צאו משם ולא צאו מהמינוס מכמה סיבות. כי כשאתה יוצא מהמינוס, אתה לא יוצא רק מהמינוס.
אתה יוצא ממקום מאוד מאוד חשוך. אתה יוצא ממקום של פחדים, ממקום של חששות, ממקום של מרמור. אם אני יכולה, אוי אוי אוי, איזה חינוך פיננסי קלוקל אני הבאתי איתי לנישואים האלה. אז אם אני יכולה, אין אחד שלא יכול. באמת, אני מאמינה בזה בכל ליבי. איך אנשים מקבלים את זה שאת, רויטל, אישה דתית, לא רואת חשבון, לא תואר דוקטור בפיננסים, נכנסת להם לפרטי פרטים, לעניינים של הבנק? חבר'ה, אני לא גאון פיננסי. חבר'ה, אני לא רואת חשבון, אני 3 יחידות במתמטיקה, וגם לא בהצטיינות יתרה. אז אני מעצימה את זה כדי שיבינו שהעסק הזה לא יושב על מספרים. העסק הזה, המספרים לא, כמעט ולא קשורים אליו. זה הרבה יותר רגשי, זה מנטלי, זה מחשבתי, זה התנהגותי, זה לא קשור. כל שורה בכרטיס אשראי מייצגת משהו, מייצגת את הנפש שלך, את ההחלטות שאתה מקבל, פחות מספרים, יותר התנהגות. אני מבינה שיש לך גם לקוחות חילונים וגם לקוחות דתיים. איפה זה יותר קל? אולי הפרמטרים שונים, על מה הם מוציאים, אולי זה קצת שונה, אבל בסופו של דבר כולנו אנשים. תראי, אני בדיוק בחציון שלי. 23 שנים חייתי כחילונית ו-23 שנים כדתייה. אני מתחברת לשניהם ואני אוהבת את שניהם, ואלה במינוס ואלה במינוס. אז מה החלום? לפתוח בית ספר שכל אחד יוכל להיכנס אליו במינוס ולצאת ממנו בפלוס. אנשים ייצאו משם עם תעודה ממוסגרת, שהתעודה היא בעצם פירוט העוש שלהם, הם בפלוס. כן, זה אפשרי. זה החלום שזה ייגע בכל בית בישראל.